מגרמניה, מברלין. עכשיו אני גר בפתח תקווה בישראל, ברחוב בילו מספר 18. וזהו? מה אתה אוהב? מה אתה אוהב? אני אוהב? כן? מה זה? מה זה אוהב? אוהב, what do you love? What do you like? אני אוהב... מה אתה אוהב? גלידה, שוקולד, כן, פלאפל? שוקולד, קפה, פלאפל, פיצה. פיצה. אתה אוהב ים? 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 די סי? כן, ים? כן. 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 אני אוהב ים. ים? אתה אוהב את גרמניה? אני אוהב גרמניה, בירה בגרמניה. אתה אוהב בירה בגרמניה, כן. זה טוב. קרלסברג. זה מגניב. לא. לא, קרל. בירה לבוואריה. אוקיי. זה אתה אוהב. טוב. אוקיי, תודה. שלום, אני יוליאן, אני מגרמניה, ממרס, זה דוסלדורף. אוקיי. עכשיו אני גר בפתח תקווה, ברחוב בילו, במספר 18. אני אוהב גלידה ושוקולד ופלאפל וקוסקוס. אתה אוהב חתולים? חתולים? לא. לא. אתה אוהב כלבים? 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 דוגס? ככה. אני אוהב פישס. דגים. דגים? אני אוהב בגרמניה הווינטר. את החורף. חורף? ווינטר. חורף. חורף בגרמניה. כן. ואיפה ההורים שלך גרים? זה בגרמניה, במרס. טוב. יש לך חברים בישראל? כן. כן? בפתח תקווה, ברמת השרון, בנתניה. יפה מאוד. טוב מאוד. וולף. שלום, שלום. קוראים לי וולף, אני בן 18 ואני מגרמניה. אני נולדתי בחאן, העיר על יד דוסלדורף, ויש לי את כחול אוקיי. וכוס קפה. טוב, אין לי כלבים בבית ואני לא אוהב חתולים. לא? טוב. לא. אבל יש לנו חתולים הרבה בפתח תקווה, איפה אני גר. טוב מאוד. בפתח תקווה יש הרבה חתולים. כן, נכון. בגרמניה אין הרבה חתולים ברחוב. לא. לא בבית שלי. אוקיי, טוב, תודה. שלום, אני כריסטוף, אני מגרמניה ואני נולדתי בברלין. אני מתנדב בכפר ורדים, אני גר ברמת השרון, רחוב בית שמאי 4, ואני עייף מאוד. כן. למה אתה עייף? אני לא... ישן. very much. אוקיי. אתה עייף. כן. יש קפה? כן. יופי.
טוב, ככה. כן. איפה ההורים שלך גרים? בגרמניה, בברנדנבורג ומקלנבורג פורפומרן. כן. טוב, יפה מאוד, יפה. טוב, תודה. בבקשה.